טוב זמרו אלוהינו, כי נעים נעבות אלה, בונה ירושלים אדוני. נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור אליו, ומחפה שלי עצמותם. מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. גדול אדוננו ורב כוח, לתבונתו אין מספר. מעודד הנביא, אדוני משפיל רשעים, עדי ארץ אינו לאדוני בתודה. זמרו לאלוהינו בכינור, המחסה שמיים באבים, המכין אורץ מטור, המצמיח הרים חציר. נותן לי בימו לחמו לבני עורב אשר יקראו, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש ירצה, רוצה אדוני את יריה. את המייחלים לחסדו, את המייחלים לחסדו. שבחי ירושלים את אדוני, ברכי שעריך, כי חזק ברכי שעריך, בירך בנייך בקרבך, בירך בנייך בקרבך, בירך יוסם גבולך שלום, חלב חיתים יספייך, שולח עם רתו הארץ, עד מהירה יבוץ דברו. הנותן שלג צמר כפור כאפר יפזר, משליך כך עוקף עיתים לפני קראתו מיעמוד, ישלח דברו וים שאים, ישב רוחו יזלו מים, מגיד דברו יעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. לא סוכין לכל גוי, ומשפטים בעל ידעו.
השמיענו כל המיוחד, השם אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. הילך דודי לקראת קלה, בואי בשלום עוטל את בועלו, גם הברי נהו וצועל אותו, אמוני עום סגולו, בואי חלו, בואי חלו, לך דודי לקראת קלו, פני שבת עלי נקבלו.